אתה ראית פעם לוויתן? רבותיי, אתם יודעים איזה גודל זה הדבר הזה של לוויתן, שהגודל שלו הוא 30 מטר. הוא שוקל 300 טון. העורקים שלו, העובי שלהם נוסעים בפנים סמיטרלרים. סמיטרלרים נוסע בו חופשי. שתבינו. רבותיי, ראיתי פעם תמונה. לא זוכר מי זהירה לי את זה. תמונה. לקחו לב של לוויתן, לב, והעמידו אותו ברחוב. בן אדם עמד לידו. אתם יודעים כמו מה הוא היה נראה? כמו פלסטיק של שחמט ששמת אותו ליד בניין. לב. אתה יודע איזה מפלצת? זה! תראה איזה מנוע! תראו איזה מנוע. רבותיי, אנשים רואים מנועים עוצמתיים של מטוסים, של ספינות, חדרים. מנוע חדרים זה! תגיד לי, ממה זה עשוי? מברזל. תראה לך שהייתי שם לסירה מנוע מבשר והייתה נוסעת. וואו! מה וואו, אח שלי, זה מסיע לוויתן, תראה איזה מנוע. והמנוע הזה, אח שלי, לא עושים לו טיפול 10,000, לא טיפול 200,000, לא 500,000, לא מכניסים לו לא פילטר אוויר ולא פילטר שמן, ולא מחליפים לו כלום, והלוויתן הזה יכול לחיות 100 שנה, 150 שנה, 200 שנה, תראה לי ספינה בת 100 שנה, אני אתן לך מה שאתה רוצה. אתה יכול להראות לי, כן, זה אנדרטה ככה, בחיפה יראו לך איזה ספינה, שמשהו, כן. תראה, הלב שלך ממה עשוי, אח שלי, אתה בן אדם, הלב שלך ממה עשוי מבשר, ותראה כמה שנים הוא עובד. אוטו, עם כל זה שמטפלים בו ומחליפים לו במשך הדרך שלו. 10 שנים זה כבר אוטו ישן, 20 שנה זה אוטו מרכב מיושן, 30 שנה זה אספנות. אח שלי, אתה בן 30, אתה אספנות. אתה הרבה יותר מאספנות, כי באוטו החליפו כבר רדיאטור, החליפו מצבר 700 פעם, והחליפו, ולבד מהטיפולים שמחליפים ומחליפים, שמן, פילטר שמן, פילטר אוויר, מה לא מחליפים? רפידות, ברקס, מה לא מחליפים? הכל מחליפים. ומה, הוא עשה 170 אלף קילומטר, תגיד לי כמה קילומטר אתה עשיתם ברגליים שלך היום, אתה יודע? ותראה אנשים בגיל 80 והלב שלהם... מישהו פה החליף פעם פילטר אוויר באף? לא? מה עשיתם טיפול? שם רחם עליכם, שלא עצרו אתכם על תוכנית חורף. שום כלום! ותראה בן אדם בן 80 איך עובד? בן 90! תלך לסין, תראה אותו בן 110, רץ לך את המדרגות של סין, אתה הולך אחריו בגיל 14, אתה מתעלף. מאיפה הכוח? תבח שמו והתעלה ליד. איך יכול להיות שהאדם הזה לא עוצר לחשוב? מי ברא אלה?